אתגר סוכריות רעילות עם פוקפורן. יאללה, פליאה תסתובבי. אוקיי. רק רגע, אני משודרת את הפוקפורן. לא. רגע. פליאה להסתובב. בחרתי. הכל זה. בחרת? לא. אין. בחרתי. זהו, תאכלי יותר, זה משמור לסרט. בחרתי. ניצלתי? כן. ניצלתי? אוקיי. ניצלתי? איפה לקחת? צורך. ניצלתי? זה סרט? נראה. ניצלתי? ניצלתי? ניצלתי. רגע זה מחובר? כן. ניצלתי? ניצלתי. ניצלתי? לא פקחת. לא. לא. מדתי? זה היה סרט היום? זה היה... את אוהבת את הקרם עוגית הזה?